כלים בלי זה. אז מה נשמע חברים? אנחנו עכשיו בסשן קצר של מנטליזם ואומנות חושים. ולפני שנתחיל, בל, אני רוצה שנייה אחת לדבר על מה זה מנטליזם ואומנות חושים, מה זה בעצם אומר. תראו, באמצעות החושים אנחנו קולטים כל דבר שכל דבר ביקום משדר. וכדי שתבין על מה אני מדבר, אני אתן לכם דוגמה. לא בקטע רוחני, פשוט בקטע של, נגיד ביום שישי בבניין, כשאתם עולים במדרגות. אתה אומר ככה שהוא יותר טוב? יאללה, אני זורם. אז אמרנו שאנחנו קולטים את הכל באמצעות חושים, כי כל מיני דברים משדרים אלינו, ואז נגיד ביום שישי בבניין, כשאתם עולים במדרגות, בלי לראות, אתם יודעים מה השכנה שלכם בישלה. זה בגלל שהצלחתם לפענח את גלי הריח שהאוכל שידר, ואותו דבר אתם תופסים מידע באמצעות חוש הראייה, שאתם תופסים את גלי האור. על אותו משקל אתם יכולים לשמוע, אתם יכולים לטעום, ואתם יכולים למשש. אז עכשיו הדבר הבא שמתבקש, זאת השאלה, כמה חושים בעצם יש? 5? יש שיגידו 6? יש יותר מ10. לדוגמה, חוש הגוף בתנועה. סך הכל, גם כשאנחנו במכונית סגורה, אנחנו יודעים אם אנחנו במנוחה או אם אנחנו בתאוצה. או למשל, חוש שיווי המשקל. אז הסכמנו שאנחנו תופסים את המציאות באמצעות החושים, זה היה החלק הקל, והערב אני אשכנע אתכם שלא תמיד אתם עושים מה שאתם רוצים, ואל תגידו לי, אני עושה רק מה שאני... אל. כי כמה פעמים עשיתם דברים בגלל שכולם עשו אותם ולא רציתם להיות יוצאים מן הכלל, ככה נפלתם ללחץ הפסיכולוגי וזרמתם עם הגל. הערב אני הולך לגרות לכם חושים שאתם לא מכירים בכלל, כדי לגרום לכם לעשות דברים שאני אהיה זה שיוצא וישר. ברוכים הבאים למופע המנטליזם של אירול, היום אני הולך להעיף אתכם לחלש. יש משהו? יאללה. וככה בשביל התחלה, ליאור. לא, את יכולה לשאת, במלכות. יש לי פה במעטפה הזאת 4 קלפים. כן? אבל זה לא סתם קלפים. אפשר גם מעברה בנטי. אפשר בביט? גם בביט. אז אני אגיד לך, לי, אני קוסם תימני, אני לא בא עם כסף, סתם. אבל יש לי פה משהו בשביל שיהיה לאחר כך, אבל לפני זה, חכי, נביא אותך למשהו עם כסף. לא, אני גם בגלל מיטה. זה לא סותר. אוקיי, יש לי פה במעטפה הזאת 4 קלפים. אני אגדיל ואגדיל של 4 המלכות. ליאור, בקלפים, את מכירה את הצורות? יש לב, יש עלה, יש טלטן ויעלו, תודה. איזה קלף בא לך ראשון? איזה מלכה בא לך? לב. המלכה לב זה מה שאת רוצה? זה מה שקפץ לך ראשון. אני אראה לך משהו. יש לי פה במעטפה 4 קלפים. איזה מלכה את אמרת? לב. מלכה לב, תראי שהמלכה לב היא היחידה שהיא פתוחה. כל הכבוד. גדול, אבל זה לא הכל. המלכה לב זאת המלכה היחידה שהגב שלה הוא לא בצבע כחול, ומוכנים להיות מוקד אדמה בפעם השלישית. המלכה לב זאת המלכה היחידה שהיא מלכה אמיתית. כל שם סתם קלפים, חסרי פנים, חסרי תחום. וואו. אז רגע. אבל אני גם... אני אהיה כן איתכם. אני תמיד מתחיל עם הקטע הזה, למה? כי תמיד זה סיכויים שהם גבוהים, הסיכויים שהם 1-4, וזה סוג של בשבילי להתחיל אתך משהו טיפה עם קרקע יותר בטוחה, ולבנות את זה בעזרת הצלחות קטנות, ו1-4, אז אני אומר בואו נקדים את הסיכויים. אז, מה השם שלך? אני סניר. סניר, תראה, יש לי פה ביד חבילת קלפים. זו חבילה שרק אנשים... שלום, בואו. סניר, זו חבילת קלפים שרק אנשים חכמים יכולים לראות. אתה יכול לראות את החבילה? כן. מצוין. תופס?
תוציא את הקלפים מהקופסה, תביא את הקופסה שם ללין לידך. לין, תחזיק את הקופסה, תשמעי את הקופסה. תודה, לין. סניר, נכון? כן, כן. סניר, תיזהר על הקלפים. תערבב אותם קצת שיצא... סניר, תיזהר שלא יקופו נכפה לך נסיך יעלון כאן. זוז, זוז, זוז. יפה. סניר עוד איתנו? אתה מערבב? יופי, סניר. נפח לך שם שתיים לב על המצפה, תריב אותו. יפה, תכניס, שלא יקופו על הקלפים, סניר, תכניס את החבילה. סניר, תפרוס את החבילה. אבל... יפה, סניר, תקשיב מה אנחנו עושים. אתה מוציא קלף אחד מתוך החבילה, בסדר? לא. כן, אבל אני רואה שזה שבע לב, תחזיר אותו. כן. אוי, זה הפוך. אני אסתובב, כן, כבר חבילה שלך הפוך. אני אסתובב, סניר, תוציא קלף מהחבילה. הוצאת? תראה לכולם את הקלף שהוצאת. מדהים, מדהים. מדהים? מדהים. מדהים. תקשיב, עכשיו תהפוך את הקלף ותחזיר אותו הפוך לתוך החבילה. כן. זה אותו הפוך? כן. עכשיו את כל החבילה, קח את הקופסה, גם תהיה לי פה מצלמות או כאלה, אני לא יכול לראות. רק אני מצלם. תיקח את הקופסה מלין, תשים את הקלפים חזרה בקופסה. שמת? בלי להרבב, אתה... וואי, הרבבתי אותה. לא נורא, אבל הקף שלך הפוך בפנים? כן. הוא הפוך. הפרת את הקלף? תמסור את החבילה. אליי. הופ, תפסנו. יפה. אך, סבבה. אוהי. סתם, אבל רגע, כי בלבלת אותי קצת, כי אני גם הייתי, אגב, לא ראיתי. אתה הסתכלת, בוא שנייה נשחזר. אתה הסתכלת על הקלפים, ראית כל הקלפים סבבה. הוצאת קלף אחד, הראית לכולם. איזה קלף הראית להם? סתם סקרנות? טילטן שחור. טילטן, אבל איזה מספר? שלוש. שלוש טילטן? והחזרת אותו הפוך לחבילה? לא לבלבל אותו עכשיו. ג'וקר אין לי בחבילה, אז לא יכול להיות. לא, לא, שחור. אמרת, שלוש טילטן אמרת. נו, בסדר. אבל עשרה זה הפוך? זה מה שאם אני עכשיו פותר את החבילה ואני בודק, השלוש טילטן פה הפוך. מה אני אעשה? תסביר לי מה לעשות. אל תשאר חזק בכל הכוח. אז אם אני בודק סניר, השעון תיתן פה הפוך. לא, לא, אני חייב לשבת. אני אעשה את זה ככה שתראו, בסדר? כל ה... אתה איתי? אתה רואה שכל הקלפים עם זה למעלה? כן. הפנים למעלה, יש פה כבר קפץ קלף. יש קלף אחד הפוך. אז בוא נתחלף. הייתי? אני הוציא אותו. איזה קלף אמרת? אה, זה לא זה. סטאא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 
יפה. אל תבחר שועל. אלוף, אלוף. אלוף, אלוף. חברים, חברים.